הפסקאות היום לפנינו וסדרת הפסקאות לא משנה היא נקראת התגלות אור הקודש זה הכותרת הכללית זה לא משנה כל כך לעניין חוכמת הקודש בארץ ישראל והפסקה השנייה שנקראת המעיין הרוחני בארץ ישראל בשניהם הוא יעשה איזושהי השוואה בין מה שקורה בארץ ישראל לבין מה שקורה בבבל, חוץ לארץ כמובן, לא רק בבל, וככה נראה את הדברים. אז חוכמת הקודש אינה זורחת כי אם בארץ ישראל. כל מה שמציירים בחוץ לארץ אינם אלא תולדות הבינה וסעיפיה. יפוצו מים נותח החוצה, ברחבות פלגי מים. על ידי הציפייה העמוקה לראות את ארץ ישראל, מזדרחת קצת הערה מזיב החוכמה של ארץ ישראל, ומאירה על הסתעפות הבינה המתייצרת גם בחו"ל. הן אמת חפצת בטוחות, ובסתום חוכמה תודיעי לי. ואומר, היטיבה בצורכי ציון, תבנה את יהונות ירושלים. טוב, אז יש פה שני דברים אה, מעניינים, כל אחד כשלעצמו. אה, אה, דבר ראשון, אה, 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 יש פה הגדרה מאוד אה, מעניינת, שבארץ ישראל אה, יש את חוכמת הקודש, ובחו"ל יש בינה ולא חוכמה. קודם כל ברור שזה מתייחס להגדרות אה, אה, של הספירות. שכמובן החוכמה היא מעל הבינה ו, וממילא מבחינת המדרגות ארץ ישראל שהיא במעלה גבוהה יותר היא מבחינת החוכמה כלומר אפשר להגיע ולהשיג את, את חוכמת הקודש שזה בעצם, אפשר לומר, eh, המעלה הכי גבוהה, יש מעל החוכמה את הכתר, הכתר זה כבר ממש eh, נגיעה באלוקות ברמות eh, כבר אחרות, אבל מבחינת מה שיותר eh, שייך למציאות שלנו, אז החוכמה זה בעצם המעלה הגבוהה ביותר, ולכן את ה... אנחנו יודעים גם, אוויר עד ארץ ישראל, מחכים, לא כתוב שהוא eh, מבין. מחכים, כלומר זה מישון חוכמה, זה, זה, זה הכוח שיש בארץ ישראל להשיג באמת את העומק האלוקי ובחוץ לארץ זה תולדות הבינה, זה לא החוכמה, זה תולדות הבינה שזה אה, כבר לא עצם החוכמה, הבינה היא אה, ההסתעפות, החוכמה היא המקור ומהחוכמה זה מגיע לבינה ומהבינה זה מגיע עוד יותר, מסתעף עוד יותר למטה, אבל זה לא המקור עצמו, המקור עצמו הוא בארץ ישראל ולא, ולא בחוץ לארץ. יש דבר מאוד מאוד מעניין, שהוא ממש ככה לאחרונה מצאתי, מצאתי אותו, חיפשתי אותו הרבה שנים, לאחרונה מצאתי אותו בעקבות, בעקבות הלימוד בזוהר, Ee, בזוהר כתוב שעל חטא המבול שהם חטאו ב... בחטא הזה של פגם הברית, של שכבת זרע לבטלה וכולי, ושם כתוב שלכאורה אין תיקון לחטא הזה, אי אפשר לתקן את החטא הזה מרוב, ה... מרוב העוצמה שלו. וזכרתי שלפני הרבה שנים ראיתי את זה והרבה שנים חיפשתי ולא מצאתי, ועכשיו חיפשתי עוד פעם ומצאתי. שו"ת שנקרא ציץ אליעזר, בדורות שלנו, לא ממש היום, אבל לא, לא לפני הרבה שנים, בן-אליעזר ולדמברג, תמיד חכם גדול, הרבה פסקים מאוד מעניינים, והוא כותב, זה נמצא בסיום של מסכת כתובות, יש שם סוגיות על ארץ ישראל, ואז הוא כותב שם דבר מאוד מעניין, שמה שכתוב בזוהר, שאין תיקון לחטא הזה של פגם הברית, שזה, זה רק בחוץ לארץ. אבל בארץ ישראל יש לזה תיקון. ולמה? כי על פי מה שהרב אומר פה, זה, זה, מובן, זה מובן עוד יותר. כי כתוב שהתשובה, המקור שלה זה מהבינה. זה גם כן פסקה באורות התשובה, פרק י"א, הוא מתחיל. ממש המשפט הראשון שם אומר ממקור הבינה באה התשובה. זה גם לא משנה שזה כמה כמה הסברים, כל פנים זה בוא ניקח את זה כרגע כאקסיומה, כן? כלומר הבינה זה המקום שבו מתחיל להיות לנו לנבראים כבר את הבחירה ושם אפשר תשובה, התשובה מגיעה מהבינה. וממילא, בגלל שהחטא של הברית הוא במוח, כלומר טיפת הזרע היא בעצם יוצאת מהמוח ומשם היא עוברת בעצם את כל, ה, את כל הגוף ויוצאת החוצה, אז בעצם התשובה הרגילה שהיא, המקור שלה הוא בבינה, היא לא יכולה לתקן את זה. כי היא ממקום יותר גבוה, כאילו החטא החטא נמצא במקום יותר גבוה מאשר התיקון, אז אי אפשר לתקן כי הוא נמצא במקום יותר, יותר גבוה. ואז הוא מביא שם אוסית אליעזר, שכל זה בחוץ לארץ, שזה, שמה שיש שם זה בחינת הבינה. אבל בארץ ישראל, שהיא בחינת החוכמה, אז ימילא זה, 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 זה יותר גבוה מהפגם הזה, ואפשר לתקן בארץ ישראל גם את ה... גם את החטא הזה. אז זה בעצם הכל, הכל קשור לפה. ארץ ישראל זה חוכמה, חוץ לארץ זה בינה, תשובה רגילה היא מהבינה, תשובה יותר גדולה מה, מה, מהבינה זה רק יכול להיות מהחוכמה, זה יכול להיות רק בארץ ישראל, זה יכול לתקן גם את החטאים שבעצם המקור, המקור שלהם הוא אה, אה, מה, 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 מהחוכמה ולא, ולא מהבינה. אז זה, אני אומר ככה משהו שמאוד קשור לעניין הזה. מאוד מחזק כמובן גם לדעת שכל הדברים האלה לא שייכים בארץ ישראל ונותן לנו הרבה כוח שאנחנו נמצאים במקום מאוד גבוה, ממילא גם היכולת שלנו לתקן דברים היא, היא הרבה יותר גבוהה. טוב, אז זה החלק הראשון. החלק השני, גם הוא משמעותי וחשוב ומעניין, וזה מה שהוא אומר, על ידי הציפייה העמוקה לראות את ארץ ישראל, אז מזדרכת קצת הערה מזיו החוכמה של ארץ ישראל והיא מאירה על הסתעפות הבינה שנמצאת בחו"ל. זה בעצם אה, בנוי על מה שהגמרא אומרת מסכת כתובות, הגמרא אה, אומרת דורשת פסוק בתהילים, בתהילים יש פסוק מאוד מעניין, כתוב אה, אזכיר רהב ובבל ליודעי, זה פלשת וצור עם כוש זה יולד שם ולציון יאמר איש ואיש יולד בה והוא יחונני העליון זה בתהילים נדמה לי פ"ז מה ההבדל? על חוץ לארץ כתוב זה יולד שם על כל הארצות שכתוב שם לפני כן אזכי רב ובבל זה יולד שם ולציון יאמר איש ואיש יולד בה בגמרא בכתובות בדף ע"א הגמרא אומרת מה זה איש ואיש? אחד הנולד בה ואחד המצפה לראותה. זאת אומרת, בארצות, קודם כל ברמת הפשט, בארצות אחרות מי שהוא נולד במקום, אז אתה קורא לו, נולד בצרפת, אתה קורא לו צרפתי, נולד בזה, אחד נולד באנגליה, אתה לא תקרא לו, לא תקרא לו צרפתי. גם אם הוא יגיד לך, תשמע, אני מגיל אפס, אני ממש מסעת חיי, זה לעבור לגור בצרפת, לא בגלל זה תקרא לו צרפתי. כשתעבור לגור שם, אז נקרא לך צרפתי, בינתיים אתה אנגלי, כי זה המקום שלך פה, זה יולד שם, מי שנולד במקום מסוים, שם זה המקום שלו. ולציון יאמר, איש ואיש יולד בה. מי שנולד בארץ ישראל, אז הוא ודאי ישראלי. יהודי, ישראלי, ציוני, אתה יודע מה, שתקרא לזה. אבל גם אם הוא נולד בכל מקום אחר בעולם, הוא גם כן נקרא ישראלי. הוא עם ישראל. עם ישראל זה בגלל שהוא ארץ ישראל. אז... אבל למה קוראים, לו, למה קוראים לו ישראלי, יהודי, ציוני? הוא הרי נולד בנערף, ברוסיה. מה כן? לא, כי ארץ ישראל היא המקום של כל עם ישראל. כולם. שורים, כולם מחוברים, כולם בתת-הכרה שלהם, לפעמים גם בהכרה שלהם רוצים להגיע למקום הזה, רוצים להגיע לארץ ישראל. ולכן מספיק שאדם מצפה, עכשיו אם הוא לא מצפה בכלל, הוא רק נולד שמה, אז, אז, אז זה לא מספיק, די, לפעמים הוא יכול חלילה ממש להתנתק, ו... אבל אם הוא מצפה לראותה זאת אומרת, הוא לא חי שם פיזית, אבל הוא רוצה, הוא רוצה להיות שם, זה התקווה שלו, זה השאיפה שלו וכולי, זה כבר מחבר אותו למה שבעצם זה הוא, זה הוא בעצם בשורש שלו, רק הוא בעקבות הנסיבות, הוא איכשהו נולד לא שם, אבל הוא רוצה להיות שם, הרצון הזה והזה, היא כבר מחברת אותו למקום הזה. אגב, זה גם ה ככה מסביר הכוזרי, הסביר מאוד ידוע של הכוזרי, שמלך כוזר שואל אותו איך יכול להיות שהתנבאו נביאים שלא בארץ ישראל, הרי הוא אומר לו שהנבואה היא רק בארץ ישראל, אז איך התנבאו נביאים לא בארץ ישראל, ואז, ואז הוא אומר לו, תשובה שהוא אומר לו זה שכל מי שניבא על ארץ ישראל לטובת ארץ ישראל, קשור לארץ ישראל, הוא יכול לקבל נבואה למרות שהוא לא בארץ ישראל. והכוזרי צריך להסביר גם את אברהם אבינו, כי לדעת הכוזרי קדושת ארץ ישראל היא כבר מבריאת העולם, ולכן יש כבר קושייה איך אברהם אבינו התנבא כשהוא לא בארץ ישראל. ומי שסובר שקדושת ארץ ישראל התחילה רק בכניסת יהושע לארץ, אז מאברהם אבינו לא קשה, כי עוד לא התחילה הקדושה של הארץ. אבל לדעת הכוזרי הקדושה התחילה כבר מבריאת העולם, ולכן כבר מאברהם אבינו זה קשה, איך הוא התנבא? התנבא בערך באור כסדים וזה, אז מה התשובה? התשובה היא שהוא רצה ללכת ולארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא ניבא אותו ללכת לארץ ישראל, כלומר הוא מצפה לראותה, הוא מצפה לראותה, אז הוא יכול כבר לקבל נבואה שהיא, שהיא זה. הדבר הזה מסביר הרבה דברים, לדוגמה, הרבה פעמים שואלים, נכון, יש תורת ארץ ישראל, תורת ארץ ישראל היא לכאורה רק בארץ ישראל, אבל אנחנו פה ושם רואים גדולי ישראל, שהם, קודם כל, בתלמוד הבבלי עצמו, אנחנו רואים הרבה תורת ארץ ישראל, זאת אומרת, אומנם לא רואים את זה כל כך על פני השטח, ברגע שמתחילים ללמוד יותר לאומי, פתאום רואים שיש שם סודות עצומים, זה נכתב במבל, אז איך יש שם, או גדולי ישראל, קחו לדוגמה, נגיד, רבי מלובביץ', המהר"ל מפראג. הר"ל מפראג, יש לו, תוך כדי הספרי האמונה שלו, יש לו הרבה דוגמאות לדברים שהוא מסביר הלכות, על פי, על פי הדברים המחשבתיים, הוא מסביר את ההלכות. אבל הוא לא היה חי בארץ. רבי מלובביץ', מי שמכיר את הספרים שלו, יש שם המון חיבור של הלכה ואגדה. אבל לא היה בארץ ישראל. אז כל הדברים האלה, יש להם מכנה משותף אחד, והמכנה המשותף הוא כמובן העניין הזה של הציפייה. כלומר, צריך לדעת שציפייה זה דבר עם כוח עצום. עד כדי כך שהרב קוק כותב באורות, יש לו איזה משפט באורות ארץ ישראל, בפסקה א' בסוף, הוא אומר שהציפייה לישועה היא לפעמים גדולה מהישועה בעצמה. זאת אומרת, לפעמים כשאתה מחכה למשהו, כשאתה שואף למשהו, זה, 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 זה סימן לקשר. לפעמים זה יותר חזק, זה כמו שאומרים על אירוסין ונישואין, כאילו נישואין זה כבר, זהו, כבר, עזור כבר ביחד. באירוסין, בטח באירוסין שהיו פעם, כן, שהם היו מתרסים והם מתחתנים רק אחרי חצי שנה או שנה, אז מה היה כל בתקופה הזאת? התקופה הזאת היה, היה צימאון מאוד גדול, היה חיבור מאוד גדול, היה רצון, וזה וזה עוד לא התממש, כלומר השלב הזה שבו זה עוד לא מתממש, אלא זה, זה רוצה וזה שואף, יש בו משהו מאוד גדול, יש בו משהו מאוד, מאוד עוצמתי בחיים בכלל בהרבה, בהרבה נושאים. Mm -hmm. אתה מדבר על זה בישיבה, שאחד האתגרים שלנו זה שחבר'ה יצאו מהישיבה עם קשר לתורה. זאת אומרת, ש... מה שאדם לומד בישיבה, הוא לומד, בסדר, הוא נמצא פה, הוא לומד. השאלה היא מה יהיה אחרי הישיבה, מה יהיה כשהוא כבר לא יהיה בתוך הדבר הזה, האם אז יהיה לו קשר לתורה, האם אז יהיה לו רצון, האם אז יהיה לו חיבור, האם תמיד הוא ישאף לזה, תמיד הוא יתגעגע לזה, תמיד הוא יחפש את זה, תמיד הוא ירצה את זה, או שזה היה כשזה היה, זה היה, וכשזה נגמר, זה נגמר, מה? שהחיים שלי היו כאילו על פי תורה, אין כן, החיים על פי תורה וגם הרצון ללמוד תורה, והרצון תמיד להיות מחובר לתורה, כן, זה לא רק לקיים, אלא... אלא חיבור גם לכל ההוויה הלימודית ש, שבישיבה היא בדרך כלל מאוד משמעותית. זה יצירת קשר, כלומר זה, זה יצירת תנועה פנימית של געגוע, של חיסרון קבוע, שכל הזמן אתה רוצה אה, אה, להשלים אותו. לכן זה משהו מאוד חזק, וזה מה שהרב קוק אומר, שלפעמים על ידי הציפייה העמוקה לראות את ארץ ישראל, אז מזדרכת קצת הערה מסביב החוכמה של ארץ ישראל. גם על הבינה שנמצאת בחו"ל, זה לא יהיה אותו הדבר, זה לא יהיה כמו להיות בארץ עצמה, הרב קוק כותב על עצמו שהוא יודע ועד בזה, שהוא הרגיש את זה על עצמו, את ההבדל בין המקומות, אבל, אבל, תה, אבל תהיה איזה הערה בגלל החיבור, בגלל הרצון, בגלל השאיפה, זה באמת משהו שצריך לבנות אותו למי שנגיד, לא יודע מאיזשהו סיבה חייב לצאת מהארץ, בין אם זו יציאה קצרה, ובטח אם זו יציאה ארוכה, יש לו איזו שליחות, יש לו איזו עבודה, איזה משהו שהוא צריך תקופה ארוכה להיות בחו"ל. מי שבחו"ל עקרונית הוא צריך להיות לארץ. אבל אם בכל זאת הוא לא יודע מאיזו סיבה חייב להישאר בחו"ל, אז שיתגעגע. ש... ש... שיחשוב, שיבקר, שינסה להיות מחובר גם כשהוא רחוק, זה בעצם הדרך לגשר על הפער בין המקומות. הוא עם שבת שהוא היה תקופה גם באחת המיליון באירופה. בבלגיה, באנטוורפן, כן, היה שם בשליחות. כן, אז, כן, כן, כן. לכאורה בינה זה יותר מחכמת בינה זה, אנחנו אומרים חכם זה מבין את הדבר כפשוטו. ואז זה מבין דבר מתוך דבר. כן, אבל זה לא, זה לא ככה. הוא מבין דבר כשיש לו כבר את הדבר הראשון. הוא מבין דבר מתוך הדבר, אבל מי שהמציא את הדבר הראשון, זה יש מאין. החוכמה בקבלה נקראת יש, הכתר נקרא עין, והחוכמה זה יש. אז החוכמה זה יש מאין, זאת אומרת, זה ממש כאילו ליצור את המציאות עצמה, להוליד את המציאות עצמה. והבינה זה, המציאות כבר קיימת, אז, אז עכשיו בואו נראה איך לוקחים את, ה, את הדבר הזה ומסבירים על פיו כל מיני דברים. אז לכן החוכמה היא יותר, יותר, יותר. יותר יצירת מציאות, ש, ש, של, שכאילו לפני כן אתה לא, לא, לא יודע איך, איפה, איפה למצוא אותה, ו, והחוכמה מגלה אותה, וזה החיבור לשורש, ממש למקור. בינה אחר כך כבר ממשיכה את זה. כן, כן. אז זה זה. הפסקה השנייה, המעיין הרוחני בארץ ישראל, בארץ ישראל, המעיין הרוחני של פנימיות הקודש, שהוא אור החיים של נשמת כנסת ישראל, מתגבר הוא מאליו. רק סיוע הוא צריך מהעבודה המעשית והשכלית שהיא משתכללת בעמל כפיו ועמל רוחו של האדם. אבל בחוץ לארץ, עיקר הקניין הוא בא רק מצד ההגיעה, החיכור, הביקור, הניסיון וההתעמקות. וההערה האלוהית המתגברת משפעיה הרוחניים של הנשמה, היא באה בתור סיוע ודבר נטפל. לשכלל את האוצר הרוחני שבה הוא מתעדר על ידי העמן של המלחמה נגד המחשקים הרבים השולטים בכל ער עד איך של חשכת הגלות. אז פה הרב נוגע בעוד הבדל מאוד מאוד גדול בין מה שקורה בארץ ישראל לבין מה שקורה בחוץ לארץ מבחינת, ה... מבחינת הלימוד. בארץ ישראל אם נגדיר את זה ככה במילים פשוטות שלנו, ארץ ישראל הכל מגיע מלמעלה למטה, בחוץ לארץ זה מגיע מלמטה למעלה. וזאת ההגדרה שיש גם באיגרות, באיגרת צד"ו, האיגרת שמדבר על תורת ארץ ישראל, שמה, שמה הוא מגדיר את זה, אולי נקרא כמה, כמה שורות מלשונו, אבל קודם כל נסביר את זה ככה במילים שלנו. מה, מה, מאיפה זה מגיע ההבדל, אז, אז ההבדל הוא פשוט, מה שקורה בחוץ לארץ זה שבגלל שאין את השכינה, <coughs> אין את היערה האלוקית העליונה הזאת, אז בעצם צריך לחפש לבד, צריך לגלות את התורה בתוך הרבה יגיעה, כמו שהוא אומר, ארא דך שוחא, כמו שהגמרה מגדירה את בבל. בבל ובכלל כמובן כל חו"ל, אין את האור האלוקי, וכיוון שאין את האור האלוקי אז עכשיו צריך אה, לעמול, מאוד מאוד אה, קשה כמו שהוא קרא לזה יגיעה, חיכור, הניסיון אה, אה, להתעמק, אה, העמל של המלחמה נגד המחשקים הרבים, עד כדי כך הוא קורא לזה עמל של המלחמה נגד המחשקים הרבים, יש הרבה מחשקים יש הרבה כיסוי, יש הרבה הסתר, וצריך, <coughs> למרות האור האלוקי הזה שלא רואים אותו, צריך לחפש אותו, כי הוא בסוף נמצא בכל מקום, והתורה נמצאת בכל מקום, והאלוקות נמצאת בכל מקום, אבל היא לא, היא לא גלויה, היא לא ברורה, היא לא משהו ש, ש, שממש ככה יחסית בקלות אפשר לראות אותו, ולכן הכל צומח מתוך, מלמטה למעלה, מהעמל של האדם, וזה, ארץ ישראל זה הפוך. ארץ ישראל בעצם נמצאים במקור, נמצאים במעיין, נמצאים בשורש, ולכן האור האלוקי נמצא פה, שורה פה, מורגש פה ונמצורה מאוד. כמובן, אני יכול להגיד, מה, אז למה לא כולם רואים אותו? לכאורה, אם זה כזה פשוט, ארץ ישראל, השכינה פה, הכל, הכל פה, מה? אז בסדר, ברור ש... <coughs> הוא לא מדבר על זה שכן, מי שבכלל לא רוצה את זה, ולא ער לזה, ולא יודע שזה קיים, ולא רוצה לגלות את זה, אז, אז בסדר, אז, אז זה רק נמצא בפוטנציאל, כמובן. אבל הוא מדבר על מי שעולם הרוחני חשוב לו, משמעותי לו, והוא רוצה לגלות אותו, אז בארץ ישראל, ברגע שהוא יש את הרצון הזה, המציאות הרוחנית כבר מאוד חזקה, היא מאוד uh, גלויה, היא מאוד מוחשית uh, ובעצם ה ה היא נותנת בעצם את ה... בבחינה מסוימת כאילו את הפוש הראשוני, את הכוח הראשוני היא נותנת. עכשיו האדם חייב לצרף לזה, כמו שהוא אמר, צריך סיוע מהעבודה המעשית והשכלית שהיא משתכללת בעמל כפיו של האדם. בסוף ברור, שום דבר לא בא בעין בא... מתנות חינם, שום דבר לא בא במתנה. זה לא, זה לא המגמה האלוקית בעולם, ולכן זה לא אומר שבארץ ישראל כאילו תהיה פה וזהו, זה, זה, זה יקרה לבד, גם אם אתה רוצה להיות אדם שלומד תורה ומחובר וכולי וכולי, עמל תמיד צריך, אבל בעצם העמל הזה הוא רק מוציא מהכוח אל הפועל את מה שבעצם כבר, את מציאות שכבר אתה נמצא בתוכה, כלומר אנחנו כבר נמצאים בתוך מציאות רוחנית, היא אופפת אותנו, וברגע שרק נתחיל לעמול ולרצות לגלות אותה, היא ישר תתגלה אה, עלינו וכבר אה, אה, תפתח את כל השפע הזה שקיים פה כדי שהוא יחול, אה, יחול על האדם ובסדר, תמיד, תמיד תמיד אדם צריך להמשיך לעבוד ולהשקיע וכולי, שוב זה לא שיש פה איזה פעם אחת עובדים ואחר כך יש איזה מתנה כזאת לכל החיים, יש פה כל הזמן עמל אבל אה, זה עמל שהוא אה, יחסית יותר קל, פחות צריך כאילו להמציא לל... את הגלגל, המציאות, המציאות הרוחנית כבר קיימת, וצריך רק לעמול כדי לגלות אותה, ושהיא כבר תשרה עלינו וכולי. חוץ לארץ, זה בעצם לא קיים, זה מוסתר, לא שזה לא קיים בכלל, אבל זה מוסתר, זה רחוק, העיירה האלוקית שם היא מאוד אה, אה, במרחק, ולא בגילוי, ולכן זה הפוך, שם העיקר יהיה מאמץ מלמטה, אחרי שאדם מאוד יתעמת מלמטה, עד הסוף הוא גם יקבל את השפע מלמעלה. בלשון הרב, באגרות, אה, על, על הנושא הזה, כשהוא מדבר פה על ההבדל בין תורת ארץ ישראל לתורת חוץ לארץ, אז יש לו פה, יש לו פסקה שמתחילה, הוא אומר, הבדל עצוב ונשגב בין תורת ארץ ישראל לתורת חול, בארץ ישראל שפע רוח הקודש מתפרץ לחול על כל תלמיד חכם שמבקש ללמוד תורה לשמה. וכווח אומר על קיבוץ שאתם דרך חכמים. והרוח הכללי השופע בנועם והולך ומתפשט, הוא הרודד את הפרטים. הוא המרחיב את ההלכות, הכל מלמעלה למטה. אמרתי ההגדרה הזאת, הכל מלמעלה למטה. כלומר רוח הקודש כבר נמצאת, היא רוצה לחול ורק צריך אה, להוציא את זה. שאין כן בחו"ל, רוח כללי קדוש אי אפשר לשאוף באוויר טמא ועל אדמה מה... טמאה אלא כל פרט ופרט מן התורה מעלה איזה ניצוץ, איזו הערה, להתקרב אל רוח אלוהים חיים השוכן על עמו פה בארץ החיים. אז הוא אומר שזה משפיע גם על נתיבות הלימוד, על מהות הלימוד, על סדריו של הלימוד, על כל ה... וכולי וכולי וכולי, אז זה זה בעצם מלמטה למעלה, כן, ה, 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 בחוץ לארץ זה הכל צריך לחפש את זה, לגלות את זה עד שזה יגיע, אגב המשפט שאמרתי קודם נמצא פה בסוף הפסקה, זה המין האור, זה המין של האור והעדן של הקדושה נמצא בארץ ישראל, אתם תלמדי חיים מבקשי השם, איננו נמצא כלל בחול, ואנוכי הנני בזה יודע ועד כפי קוטני. דבר מעניין, <laughs> אני הרגשתי את זה על עצמי, שזה אחרת, זה עולם אחר לגמרי, הייתי שם, חיפשתי שם את הרוחניות, עד גיל 39, הרב קוק כידוע נמצא, נמצא שם, הוא כבר תמיד חכם גדול, הוא כבר לומד המון תורה, והוא כותב כבר, הוא כבר כותב דברים, אבל כשהוא מגיע לארץ, הוא פתאום רואה שזה עולם אחר לגמרי, ורואים את זה בכתיבה שלו, שהיא בבת אחת משתנית, והיא נהיית הרבה יותר עליונה וגבוהה ורוחנית ומזה הוא באמת מגיע לפרטים, כי הוא הרגיש את זה ממש על עצמו בצורה ממשית, ממש כחוויה אישית, אבל כמובן זה לא רק עניין אישי אלא זה גם עניין... זה. הסיום של הרב פה הוא מאוד מעניין, הרב בעצם אומר בפסקה האחרונה, שאני אגיד אותה בעל פה, אולי נקרא אותה רגע בפנים, אבל הוא אומר שלמעשה בסוף יש שילוב בין שני הדברים האלה ביחד, זאת אומרת, למעשה בסוף ההיסטוריה של עם ישראל היא כזאת, ש-1800 שנה עם ישראל נמצא, נמצא זה, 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 זה המון שנים, זה המון תורה, זה, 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 זה גם כל היצירה של, ה, של למעשה מהגמרא כבר, הבבלית, וראשונים, והאחרונים, רובם הגדול, בסוף נמצאים שם. זאת אומרת, תורה שלמה מתפתחת שם, שהיא תורה כזאת, היא תורה מלמטה למעלה, תורה של עמל, תורה של הגיעה גדולה, של חיפוש של הפרטים, בלי כל הרוח הקודש הזאת. והרב רומז לזה, שזה לא לשווא היה כל העמל הזה, אלא כשכל העמל הזה יגיע לארץ ישראל, בעצם עכשיו יש כבר בסיס מאוד מאוד חזק של המון תורה, שנלמדה בעמל גדול, מגיעים לארץ ישראל, כמו, ש... כמו שאנחנו מתארים את זה הרבה פעמים, זה להדליק את האור, כן, אדם שנמצא הרבה זמן בחושך, ואז מישהו מדליק לו את האור, ואז בום, פתאום הוא רואה את התמונה השלמה של כל הפרטים שהוא ראה אותם לפני כן, ולא ידע בדיוק מה הם אומרים, ומה הקשר ביניהם ומה המשמעות שלהם, ברגע שהדליקו לו את האור, עכשיו הוא, וואו, עכשיו הוא פתאום רואה את התמונה. זה בעצם מה שקורה פה בתהליך של עם ישראל לדורותיו. המון המון פרטים, ארץ חשוכה, בבל, ו... כל זה מגיע לארץ ישראל ואז הם מדליקים את האור והרוח הקודש שנמצאת פה מתחילה להאיר ואז היא מאירה את כל עוצמת הלימוד הזה שהיה לפני כן וממילא הולך להיות פה משהו מאוד מאוד גדול כי הולך להיות חיבור בין המעיין הרוחני שיש בארץ ישראל לבין כל השפע הלימודי, העמל הזה הלימודי שהיה לאורך שנות הגלות, בואו נקרא את זה רק בסוף פה, את הפסקה הזאת, ובזה נסיים. אמנם המצב הזה, העיקריות של מעשה האדם ועמלו, והתפליות של האור הנשגב השמימי, שזה מה שהיה בחוץ לארץ, איננו דבר קבוע במידותיה של כנסת ישראל. זה לא המצב הטבעי של עם ישראל, ש... שהכל יהיה כזה עמל, והאור האלוקי לא כל כך נראה אותו. כי מיד בהיקבע האומה בארץ חמדתה, ישובו כל הסגולות להיות נקבעות בסדרן הרעות, והרכוש הרוחני הגדול שנצבר בכל משך ימי הגולה, יהפכו ערכיו, וישובו גם הם לגלות את העיקריות שבהם בצדם האלוהי, ושפעתם החיה העליונה, ואת תפילותם בצדם האנושי, של עמל האדם ופרי התבלנותו, השכלית והרגשית לכל פלוגותיה. כלומר, אומר הרב, בסוף זה לא המצב הנורמלי של עם ישראל העמל הזה, כי המצב הנורמלי של עם ישראל זה להיות בארץ ישראל ולחוש את השפע האלוקי הזה, ולכן זה יקרה באמת שנחזור, נחזור לארץ ישראל, עם כל הפרטים האלה שלמדנו עם כל העמל הזה, ואז כל מה שנצבר שם במשך ימי הגלות יגיע, ל, יגיע לפה, ואז הוא יואר מכוח המעיין הרוחני שיש בארץ ישראל ואז באמת זה התגלה שכל מה שהיה בעמל הזה בעצם זה היה רק רצון לחפש באמת את האור האלוקי אבל לא היה שם את האור הזה אז חיפשו אותו בצורה הזאת ברגע שהעיר עליו האור העליון האלוקי בארץ ישראל אז התגלה שכל זה בעצם מחובר וזה בעצם כמובן קשור לכל העניין הזה של תורת ארץ ישראל וכדומה שזה באמת הנקודה הזאת של לראות את הקשר בין כל הפרטים ואת הפנימיות שיש בהם בתוך כל התורה שנלמדה לאורך כל השנים בגלות.